היה לי חזון לבנות עיר אחרת שהאיכות שלה יהיה חינוך, תעשיית הייטק ושילוב, שניהם ביחד. השילוב של עיריית יוקנעם, רשת אורט וביוסנס ובסטר יוצר ווין ווין ווין, שלושה ווינים. במגמה המדעית הנדסית אנחנו עובדים על פרויקט גמר. פיתחנו תוכנת לומדה שנקראת בלב העניין, ומהנדסים שלנו מגיעים לבתי ספר, נפגשים עם תלמידים ועוזרים להם למצוא פתרונות מאוד יצירתיים. הקבוצה שלי המציאה מכונה שעוזרת לקשישים והיא מתריעה לקשיש בזמן שהוא צריך לקחת את התרופה ואיזו תרופה הוא צריך לקחת. מגיעות כיתות אלינו לחברה לסיורים, הם נפגשים עם מהנדסים, רואים מה זה עבודה בהייטק. עבדנו על הפרויקט במבנה דומה לאיך שעובדים על פרויקט בתעשייה בהייטק, וזה משהו שהיה מאוד מאוד ייחודי ומשמעותי. צריך להשקיע בחינוך הטכנולוגי ובחינוך המדעי. ואת זה בית ספר אורט מאפשר לכל תלמיד. רשת אורט ישראל, סטארט-אפ אדיוקיישן. לפרטים נוספים, היכנסו לאתר.